אפיסוד A. הנה פרינקלופ, שאמרתי בפרק הקודם למי שלא ראה, הוא השיפור של פיפלופ. ומי שלא יודע מי זה פיפלופ, מת. פשוט מת. כי דיברנו עליו כל כך הרבה פרקים, 4 פרקים אנחנו מדברים עליהם. וזה 50. לא, זה לא 50. סליחה, זה 4. כן, תעשה לו בכך. אני לא מבין מה עשיתי. אייסברג, פשוט אין לנו מה לומר פה. כן, כי זה באמת... זה לא דבר כיפי. היי פרינקלופ. הנה, ניצחתי. זה לא ככה, אחרי פרינקלופ. אמפוליון. והוא השומר של המקום הזה פה. פרינקלופ? לא פרינקלופ. כן, הוא... עכשיו פרינקלופ חבר שלנו. יודע מה? אני לא אגיד ספוילר? חשבתי, אבל אני אמרתי ספוילר, זה כבר לא משנה. אני אמרתי אמפוליון הוא השומר. אתה כל הזמן מפריע לי. אוקיי, עכשיו אתה חבר. אז באמת אותו האיש יעשה לנו גם אטרקשן אחר כך. ואני אמרתי את זה רק בגלל שהוא כבר... אני כבר אמרתי ספוילר מי השומר של האזור הזה. טוב, אני עוד פעם עושה דבר מביך, אבל תדעו לכם שהמקום הזה ממש משעמם. באמת אין מה לדבר. לא סתם אמרנו את זה. אבל יש כאן את פרוסלס ונראה לי... אנחנו צריכים לעשות איתו קרב. אני לא בטוח אם זה איתו או איתה, אבל היא די קשה, יש לך 3 חיים. איך היא תמותי? חזק מדי! אני חזק מדי! אני אהרג אותך בשנייה! וויהי! ניצחתי! אוי! טוב, ניצחתי אותה. תדעו לכם שניצחתי את פרוסלס. כן, ניצחתי את פרינקלופ בקרב, ועכשיו את גם חבר בזה שלנו. זה מה שאני צריך לעשות, אני צריך לחזור אליכם. ואז פרוסלס יכול להקפיא את המים, ספוילרס, אבל זה מה שצריכים לעשות. לא אמרתי לך כלום, בוא הנה כבר. עשיתי קאקי! אומייגאד! זה כבר מגעיל. הנה, זה איפה שאנחנו צריכים ללכת. לדבר עם פרוסה שיכולה להקפיא את המים. אבל כבר כמעט גמרנו את האזור הזה, נגמור את זה בפרק, אני בטוח. בפרק הזה! לא, תודה רבה פרוסלס. מקפיאה את המים שאנחנו יכולים להציל את האיש המטומטם הזה. אני לא יודע למה אני אומר מטומטם. פרוסלס! זה בא לך מהפיג'מה. אני יודע, מטומטם. אוקיי, לא לדבר על הפיג'מות. טוב, צדק, זה שורת... אם עלי פיקאצ'ו נשמע כל כך זקין, הוא... פיקה! באמת, זה נשמע כמו זקן. אגב, פאפו לרגע יזדקן. אוי, כבר שרצנו להציג את עצמנו ב... לא, אמרנו. וואלה? אני אמרתי. אני לפני נינטנדו גיימס. אבל רק אם לא אמרתי, אז אני אשים עם פאפו. פאפו בקיצור. אבל לא צריך... וזוזולינה? באמת לא משנה. וזוזולינה שמשחקת עם חברה שלה. כן, אחת הבעיות הגדולות שקיימות בחיים. ואתם לא תדמיינו מה הוא עושה כשאני משחק. הוא זורק כדור כזה על הקיר. ואז כחלון נחסלה עליו אמיתי. לא אכפת לי. זה הייתי חייב. ואתה אמרת שאתה עושה קאקי. אוי, תודה שפתחת עליו. אבל רצית... הנה, תסתכל, אני אפילו אגמור את האזור
go to the pass of girl? Maybe. אולי. יושי. הנה פוליון, אנחנו נדבר עם... הנה, זה שאמרתי לכם ש... כן, הוא המשופר של פרינקלר. אני בכלל לא מקשיב מה הוא אומר. היי, נגיד לו. פרינקלר, למה? כן, ואז כולם, ואז פיפלוק, פרינקלר ואז הם פוליון היו כאן. נכון, משפחתי. כן. אבל כולם הם אחים. הם אחים? כן. וואלה, הייתי בטוח ש... אח גדול, אח הבינוני, פיפלוק קטן. אני הכי אוהבת פיפלוק. כן, אני רוצה לשחק. אני צריך טינברי, ויש לי 815 עכשיו, היה 825. אני אעביר, וזה אותו דבר כמו שעשינו לי אצל גרדו. אני שוב פיפלוק. פיפלוק! משקשק את הראש. האמת, יש לי רק דקה לגמור את זה. יש לך רק דקה לגמור? כן, אבל סי זה, אבל אני לא יכול לקבל יותר. לא, אבל במקרה שאתה לא סיימת את האטרקשן, אז... אני יכול לגמור את זה? כן. אם אתה... אוקיי, כן, נראה לי אגמור את זה. אטרקשן, קראב, צ'ייס או הייד אנד סיק, ובאמצע נגמר לך התור, אז אתה יכול להמשיך. או קראב, גם קראב. אמרתי בה. לא שמעתי. וואלה, אני אעשה יותר טוב ממה שחשבתי שאני אעשה. חשבתי שאני אעשה ממש גרוע. אוי, אתה ואני כבר עברנו את המשחק הזה. כן, אני יודע, אבל אני חשבתי שאני אעשה הרבה יותר גרוע מזה. יואו, קיבלתי פחות מ-50 שניות. אף פעם לא עשיתי את זה. היי, 3 שניות, 6, 5, 4, 3, 2, 1,